חוויית הצופה בעצם, mm-hmm. חוויית המתבונן. שאתה כאילו אומר, תסביר אתה איך אתה חווה את זה, מה, אתה, מה זה בעיניך? מה זה בעיניי? אני כאילו מסתכל על הדברים בלי להגיב להם, בלי כאילו להגדיר אותם. צופה. עכשיו תסתכל משהו מעניין. אי אפשר להסתכל על הדברים בלי mm-hmm. להגדיר אותם. מה זאת אומרת? ברגע שאמרת דברים, mm-hmm. הגדרת אותם שהם לא אתה. אני חושב שאתה אומר, אני רק מתבונן בהם, בעצם הגדרת, זה אני, זה לא אני. אתה תמיד מגדיר. אלא מה? שיש בן אדם שהוא כל כולו מזדהה עם הרכב שיש שם, שהוא אומר, זה הרכב שלי, ויש מה שאומר, לא, זה רכב. עכשיו, אם נגיד מישהו פוגע ברכב ששם, אז אם אתה אומר, זה רכב שלי, זה יותר כואב לך מאשר אם זה רכב. נכון. נכון? בסדר. אבל עדיין זה לא חוויית שלמות, כי עדיין זה אני ולא אני. יש משהו שנפרד ממני, יש משהו ששונה ממני. זאת אומרת, שאתה מתבונן, זה כמו נגיד, יש מישהו שהוא משחק במשחק, ויש מישהו שצופה במשחק. או נגיד משחק הכדורסל, mm-hmm. יש אחד שהוא משחק, יש אחד שהוא המאמן, יש אחד שהוא השחקן, ויש אחד שהוא רק צופה ביציע. עכשיו, גם צופה, עכשיו, מי פחות לחוץ מהתוצאה? צופה ביציע, נכון? נכון. עכשיו, גם הצופה ביציע, יש שני סוגים, יש אחד צופה שמעדיף שמישהו ינצח, ויש צופה שלא אכפת לו מי ינצח, נכון? נכון. שזה נקרא צופה, הוא רק צופה, הוא אומר, אני רק צופה. יותר מזה, יש אחד שהטלוויזיה יכולה להיות דולקת, והוא בכלל מתעלם. זאת אומרת, הוא אומר, אני צופה רק כשהם גורמים לי לצפות, אני לא אכפת לי, מה שקורה, קורה. נכון? אבל עדיין הוא בחוויה של נפרדות, עדיין יש אני ויש לא אני. נכון. כן, אז הוא אומר... אבל זה לא איזה משהו כאילו... עוד פעם, תסתכל, זה סוג של ניתוק, כאילו השקתי כאילו כמובן כאילו... אתה מגדיר פחות, אתה פחות מתעסק. זאת אומרת, כמו אני רואה שבאה מחשבה, אז אני לא מתעסק איתה, אני רק צופה בה, אבל זה נעלם אצלם דוגמה. לא, זה עניין אחר, אבל תסתכל, בעיקרון אתה פחות מתעסק בהגדרה. כאילו, אם יש לך נגיד מחשבה שאתה יכול להיכנס לתוכה, ויש מחשבה שאתה יכול רק להסתכל עליה וזהו. עכשיו, כשאתה רק מסתכל עליה, אתה בעצם פחות נכנס להגדרות. אבל אתה תמיד עדיין בהגדרות. גם כשאתה אומר, אני רק צופה בה, אני רק צופה בה, אני רק צופה בה, מה בעצם אתה אומר? אתה בעצם אומר, אני לא אומר. אני לא אומר. הפסקתי לדבר עם עצמי. לעצמך, לעצמך. אי אפשר להפסיק לדבר עם עצמך. גם כשאתה אומר, אני לא מדבר עם עצמי. לא, לא. מה שקורה, קורה. אתה מדבר עם עצמך, אתה תמיד מדבר. יש כזה כל אדם שהוא מדבר עם עצמך. רגע, אני אעשה את זה, או אני לא אין כל כזה. זה תמיד קיים. גם כשאתה אומר, אני, כשאתה מרגיש את הקיים, הכל פנימי. תקשיב, אתה השתקת כל אחד, אבל זה אומר שיש במקום כל אחר. כשאתה לא מדבר עם עצמך, אתה עדיין יודע שאתה קיים, אם קוראים לך, אז הוא אומר, שאתה מדבר עם עצמך, יש משהו שאומר, אני קיים, אני קיים, אני קיים, אני קיים. יש עצמיות. אז אתה עדיין מדבר עם עצמך בעיקרון. זה שאתה קיים, זה הדיבור העצמי הבסיסי. הבנת? אז אתה תמיד קיים. התחושה של אני, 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 זה תמיד קיים. וגם קראתי פעם, כאילו, כמה פעמים בודדות, כמו שהייתי בים, והייתי כזה, אתה יודע, והלכתי, וכאילו, בלי לנקות, כאילו, שאני לא מדבר עם עצמי, ופתאום נבלעתי, כאילו. אוקיי. נבלעת הכוונה שחווית סוג של התמזגות. אבל זה אף פעם לא לגמרי. כי בלגמרי, אם יקראו לך, אתה לא תענה. והיה לי עוד משהו כאן נדיר, אבל גם אם לא תענה, השאלה אם אתה, אם לא תענה כי היית מרוכז במשהו, או לא תענה כי לא יודעת שאתה קיים. לא יודעת שאני קיים. כאילו זה... אתה תמיד יודע שאתה קיים, אתה תמיד חווה את קיומך. עצם זה שחשבת על משהו, זה אומר שידעת משהו. נגיד שאתה כל כולך מרוכז בתמונה, ואז מישהו קורא לך ואתה לא שמעת. אפילו לא הרגשת שאתה קיים, אבל אם ידעת שיש תמונה, זה אומר שהיה לך בראש תודעה. זה אומר שידעת משהו, חשבת על משהו, הגדרת משהו, היית בחוויית צמצום. הבנתי. וקרה לי פעם אחת משהו שכאילו לפני שבכלל התעסקתי עם כל הדברים האלה, הייתי בטייבן, הייתי איזה זהר, ופתאום, לא יודע, ישבתי שם לנוח, והייתי אחד עם העולם. שאתה אומר... כאילו, שמעתי את הציפורים, שמעתי את הרחש של... הכל שמעתי... לא היית אחד עם העולם. לא, זה הגדרה שלי, אני לא יודע אם הייתי אחד עם העולם. שמעתי את הציפורים, וגם שמעתי את הנמלים שזזות. וגם שמעת את הציפורים שהיו בצד השני של העולם באותו רגע? לא, אז תלמד, אז תלמד. אם היית העולם, היית שומע מה קורה בצד השני, או רק מה קורה פה? מה קורה פה? רק מה, לא, אם היית העולם. אתה צודק, הייתי שומע, אם הייתי העולם, הייתי שומע הכל. היית שומע את כל המחשבות, היית שומע את כל החושבות. אז זו הגדרה שהיא לא נכונה. אתה מתכוון שחווית סוג של התאחדות. נכון. אבל, כי היה לך פחות זהות מוגדרת, היית יותר חלק מה, היית יותר מחובר.
אבל לא היית העולם. אם היית העולם, היית אמור לדעת מה כולם חושבים. כן, כן, הבנתי, זה רק הגדרה שלי, שהיא לא... עכשיו, מה קורה לבן אדם, שהופך להיות העולם, הוא בעיקרון יודע את כל מה שהיה, את כל מה שיהיה, את כל מה שכולם חושבים, כל מה שכולם מרגישים, אבל כשאתה העולם, אז אתה יודע את הכל בבת אחת. נגיד העולם במרכאות, הוא בבת אחת יודע את כל מה שקרה, כי זה קרה לו. הוא בבת אחת יודע את כל מה שיקרה, כי זה הוא יעשה. בהנחה שזה אמור לדעת, הוא גם יודע את כל מה שקורה כרגע. אבל הוא יודע את כל מה שקורה כרגע בבת אחת. עכשיו, מה יקרה לך אם אתה תדע את כל מה שקורה כרגע בבת אחת? יאללה, נסתם. לא. אם אתה עכשיו, נגיד, חושב את המחשבות שלך, אתה מודע למחשבות שלך, אוקיי? אם בו זמנית אתה תחשוב את המחשבות שלך ושלה ושלו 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 ושלו, כולם בו זמנית, מה תחשוב בעצם? מה, כאילו אני אחשוב? כאילו, הכל בבת אחת, אז אני אחשוב כלום. נכון, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. הבנת? מה תחשוב? כלום. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. כשאתה הופך להיות אחד עם המציאות, אתה לא יודע שום דבר, או אתה יודע שום דבר. לדעת את הכל בבת אחת, זה בעצם לדעת כלום. זה כמו מישהו אומר, אם אתה אלוהים נגיד, אז תגיד לי מה יהיה. אבל אלוהים יודע את מה שיהיה, ויודע את מה שהיה, ויודע את כל האופציות בכל המקומות, את הכל בבת אחת. אז איך הוא יכול להגיד לך מה יהיה? הוא בבת אחת חושב את כל המחשבות. הוא בבת אחת צריך לעשות את הכל. אם אתה בבת אחת מרוכז באינסוף דברים, אז אתה לא מרוכז בשום דבר. כאילו אתה לא... אז הוא לא יכול להגיד לך מה יהיה, אבל אף על פי כן הוא עושה את זה, הוא חושב את זה, אבל זה מעבר למוגדר. מצד שני, זאת אומרת... באתי להגיד שזה החוויה של האחדות המוחלטת. כן. בחוויה של להיות היקום, להיות העולם, להיות המציאות, זה בעצם לחשוב על הכל בבת אחת. אין חוויה פה, אבל... כן, כן, אין חוויה מוגדרת. להגיד אין פה חוויה זה בעצם... לא, אבל השאלה היא, אם אותו אדם שהגיע לזה, אז יכול לצמתם את עצמו כדי לשמוע את ה... בוא נגיד... את מה אני חושב? למה לא? שואל. תשובה, כן, גם אתה כבר היית פעם כזה, ועכשיו אתה צמצמת את עצמך לשמוע את מה שאתה חושב. אתה עצמך פעם היית, אתה עצמך כבר היית פעם המציאות, ואתה כמציאות צמצמת את עצמך להתרכז רק במה שאתה חושב. נכון? זאת אומרת, נכון או לא? זאת אומרת, אם פעם אני הייתי הכל, עכשיו אתה לא יודע מה היית... לא, לא בסדר. לא פעם, כרגע, מה אתה כרגע? אתה. כן. אבל מה זה אתה? בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. מה זה אתה? הכל. יש את החלק שהוא חלק מהשלם. כן. נגיד, הספר הזה הוא חלק מהחדר. הוא לא יכול לא להיות חלק מהחדר. נכון. הוא גם חדר, הוא גם ספר, אבל הוא גם חדר. הוא כאילו חלק מהישות של החדר. זאת אומרת, אתה גם אתה, אבל אתה גם המציאות. נכון. בסדר. יפה, עכשיו מהצד שאתה המציאות, אז אתה כמציאות מצמצם את עצמך לתוך אישות שתתרכז רק מה אתה חושב, רק מה הספר. בואי נראה לך מה כאילו אני בנים לך. זאת אומרת, אני יכול להגיד זה כוס, אני יכול להגיד הכוס יושבת על השולחן, והשולחן יושב, זה הוא בחדר, והחדר כאילו בעיר, והעיר בארץ, כן, אבל זה כאילו הארץ. אבל זה חלק מה, זה חלק מה, חלק מה, ובסוף השולחן הוא גם, השולחן הזה הוא עץ, הוא רהיט, הוא חדר, הוא כדור הארץ, הוא מקום, הוא זמן, הוא אחד. מה שאני בא לומר, אתה שאלת, האם אתה שאתה באחד, האם אתה יכול לצמצם את עצמך? תשובה, כן, זה מה שעכשיו קורה. אבל אני נמצא, אבל אני יש לי את הידיעה של הצמצום ולא את הידיעה של האחד. כרגע. אבל זה מה שאמרנו. אתה כרגע, תלוי מי אתה מדבר. אם אתה מדבר, זה, מה זה, זה גוף או אצבע? גם וגם. תלוי איפה מסתכלים, אתה יכול להגיד זה אצבע. אבל לא, זה רק אצבע. אתה אומר, לא, זה גוף, אין פה אצבע, זה גוף. תלוי איפה אתה מסתכל. האם אתה רק בצמצום? תשובה, תלוי איך אתה מגדיר אתה. אם אתה מגדיר אתה רק את הצמצום, אז אתה בצמצום. אם אתה מגדיר אני, שאתה אומר אני, אתה מתכוון אני, זה המציאות וגם, אז תלוי איפה, מה אתה מתכוון? הבנו?